כמה מסימני ההיכר האופייניים של היידיש המאמה בכל מקום, הם כמובן, קודם כל, היידיש המאמה האמיתית אף פעם לא תקנה לילד בגדים במידה שהוא צריך. תמיד שני מספרים יותר גדול, שיהיה טוב גם לשנה הבאה. היידיש המאמה לא תרשה לילד אף פעם לשתות מים 3 שעות אחרי שהוא אוכל ענבים או אבטיח. היידיש המאמה תבקש תמיד מהילד לנגן בכינור כשבאים האורחים, או מן הבת לרקוד בלט בסלון. היידיש המאמה מפתמת את הילד. אני הייתי ילד טוב, תמיד אכלתי כל מה שנתנו לי, אבל אחרי הפעם הרביעית או החמישית שאוכלים עוף, והילד פתאום לא רוצה לאכול את המנה החמישית, אז מתחילה האימא במערכת של תכסיסים, שכל אחד מהם מכוון לפתח בנו את רגשות האשם. זה מתחיל כמובן מבלימה. היא אומרת, מה יש? העוף שלי כבר לא מוצא חן בעיניך? אחר כך היא עוברת למגננה. היא אומרת, אתה יודע כמה קשה עבד אבא עד שהוא השיג את העוף הזה? וכמה שעות אני במטבח בישלתי את העוף הזה? אחר כך אנחנו עוברים כבר לשלב של מתקפה. אתה יודע כמה ילדים רעבים בסין היו יכולים לחיות מהעוף הזה חודש ימים? כמובן, בסוף הבן אינו אוכל את המנה החמישית, והוא בטוח שהוא ניצח, אבל האמא יודעת שהוא בלי שירגיש יקבל את העוף הזה לפודינג של ארוחת הערב. זוהי האם היהודייה, אותה האם שמה שמאפיין אותה זה ההנחה הנפלאה. לא חשוב למה היא נאנחת, תמיד יש סיבה, והוא כבר יודעים למה היא נאנחת. האם שמודאגת מאוד כשהבת בת 17 וחצי ויש לה חבר קבוע, ומודאגת עוד יותר כשהבת בת 18 וחצי ועוד אין לה חבר קבוע, ואז כמובן היא משתדלת לספר לכל העולם, הכל, חוץ מדבר אחד חשוב ביותר שאותו היא שוכחת לספר לבת. ואז לפעמים הבת נעשית מוקדם מכפי שחושבים, היידיש המאמה בזכות עצמה. על בת שכזאת ועל אימא שכזאת, תשאיר לנו אורחת התוכנית חווה אלברשטיין. הלחין עוד הבוקר שלמה ארצי. אימא לא סיפרה לי דבר, אימא לא סיפרה לי דבר, סתיו חלף וחורף עבר, אימא לא סיפרה לי דבר, אימא לא סיפרה לי דבר, אמא לא סיפרה לי דבר, מה אסור ומה לי מותר, אמא לא סיפרה לי דבר. חורף תם, הגיע אביב, חורף תם, ריח אורן מסביב, בקרמי כבר פיתח הסמדר, אך אמי לא סיפרה לי שום דבר. הבנות בכל הכפר לגלגו עליי מכפר, זו ביתו של הקדר, לא סיפרו, לא סיפרו לה שום דבר. אמא לא סיפרה לי דבר, אמא לא סיפרה לי דבר, סתיו חלף וחורף עבר, אמא לא סיפרה לי דבר. למותניי חגרתי סינר, אלם חן בדרך עבר, אלם תם גבוה וזר, אמא לא סיפרה לי דבר. מה יפות עינייך אמר, ולבבי כמו נשר ניתר, מה יפות עינייך אמר, לא הרחק יש חורש נסתר. וחיוך שלח לי ולבבי נפתח לו, את ליבי לקח לו מיד הלך לו, ואם אור אמר עוד אחזור אלייך, עוד אחזור אמר הזר, אבל הוא לא חזר. אמא לא אמרה לי דבר, למותני חגרתי סינר, תם אביב החורף עבר, הסינר לוחץ לי בצער, למה הוא לוחץ הסינר, למה זה ראשי כוס חרחר, למה זה השמנתי כמו הר, אמא לא סיפרה לי דבר, אמא לא סיפרה לי דבר, אמא לא סיפרה לי דבר.